עדיין בעקבות המחקר הבריטי, שטוען כי אפשר לנבא מי יחלה בדימנציה. 14 שנים לפני התפרצות המחלה, פרופסור יורם יובל, שלום לך. שלום, ערב טוב יום. תן לי רגע להבין, כשהדימנציה כבר פורצת, אין דרך לרפא אותה, אבל מה, יש דרכים למנוע אותה, אולי אפילו לגמרי למנוע? כן, לגמרי, אני לא רוצה להגיד בכולם, אבל רוב מוחץ של הנשים והאנשים שיקבלו דמנציה בעשורים הקרובים, ככל הנראה לא יקבלו אותה, אם הם רק ידאגו לשמור על המוח שלהם בכושר גבוה, על ידי זה שהם ימשיכו לעשות את מה שהם יודעים לעשות ואוהבים לעשות, יהיו פעילים מאוד מאוד מבחינה אינטלקטואלית. אני אגיד את זה, אני אגיד מילה גסה, כן? הם צריכים להמשיך לעבוד. אבל מה למשל הם צריכים לעשות? אנחנו מדברים על מה? משחקי זיכרון, קלפים, משחקי קופסה? אני לא נגד הדברים האלה, כן? אבל מהם לא ניוושע. צריך להיות מעורב בתוך המיץ של החיים. כן? צריך להמשיך לעבוד ולהיות מחובר לאנשים אחרים, למשהו שהוא חשוב לך, מאתגר אותך, אתה עובד בו. זה לא אומר שאתה צריך להמשיך באותה עבודה. מי שפרש מהעבודה שלו ולא רוצה לחזור לתעשייה האווירית, כן? יכול להיות פול טיים גבאי של בית הכנסת שלו, או לקחת על עצמו לעזור לילדים שמתקשים בחשבון, אבל לעשות את זה 30-40 שעות בשבוע. אבל זה מומלץ לכולם, או רק למי שנמצא בסיכון? לא, זה מומלץ לכולם, דמנציה, כמו יתר לחץ דם, זה לא דבר אחד, כן? זה איזשהו ספקטרום שאנחנו מעבירים קו, אנחנו רואים מה שמעל זה, אנחנו קוראים לו דמנציה. יש לנו ראיות לזה שאצל אנשים בריאים, שאצלם התחילו לראות ירידה, אתה יכולת להצעיר להם את המוח ב-14 שנים, שלזה אין לנו ניתוח פלסטי שיודע לעשות את זה. אגב, אמרה לי חמותי, הכי חשוב זה ללמוד שפה. כמה היא צודקת, אתה אמור להגיד 100%, כדי לא לסבך אותי. אצל חמותך, זה מה זה משנה, זה לא חשוב מה אני אגיד, חשוב מה אתה תגיד לה. אז התשובה היא צודקת ב-100%, כן? ללמוד שפה זה דבר נהדר, ללמוד שפה בילדות זה נהדר, גם ללמוד שפה בזקנה זה נהדר. הרעיון הוא לאתגר את המוח שלנו. אגב, הנה שאלה שגבר יכול לשאול גבר, אתה בן 65, נכון? כן. טוב, אתה נראה פחות קודם כל, אבל אתה מכיל את החוקים האלה גם לגביך? תרגילי כושר גם לעצמך? בטח, אין לי שום כוונה לפרוש. אני בן 65, אבל יש לי עדיין ילדות קטנות שצריך לפרנס, אז אני גם אין לי את הלוקסוס לפרוש, אבל בלי קשר לדבר הזה. היום אנחנו לא מתים בגיל 70, היום מתים בגיל 84, אני משער שהמחזור של האנשים שהם היו בשנות ה-50 וה-60 שלהם, כמוני, כן? הגיל המוות הממוצע שלהם יהיה בשנות ה-90, וככל הנראה לנו זה רק הולך ועולה. זאת אומרת, אנחנו נשאר בחיים, והאתגר הגדול שלנו זה שהמוח שלנו לא ימות לפנינו. זאת אומרת, שאנחנו והמוח שלנו נמות באותו יום. ובשביל זה אין אפס, המוח הוא כמו שריר. זאת אומרת, אתה חייב לאמץ אותו, אתה חייב לתרגל אותו, וכמו שאמרתי, אין לי שום דבר רע להגיד די לתוכנות האלה, חוץ מזה שזה לא מספיק. צריך להיות מעורב חברתית, מעורב אינטלקטואלית, מעורב בתוך, כמו שאמרתי, המיץ של החיים. ללכת לאיזה מגדלי גיל הזהב ולשמוע שם הרצאה פעם ביום, זה לא מספיק טוב. אוקיי, פרופסור יורם יובל, תודה רבה לך. תודה לכם, ותמשיכו לעבוד קשה.